יושבים עם אחד מיושבי ראש ומקימים של ארגון בעזרת השם, הרב אפרים כחלון, גם מחבר של כמה וכמה ספרים של הלכה והגדה, ברוך השם. הרב אפרים, אם אתה יכול קצת להציג לנו אותך ואת את הארגון בעזרת השם, מה, איך התחלתם, איפה אתם, מה התכלית שלכם? ארגון בעזרת השם הוקם בסייעתא דשמיא לפני כשנתיים על ידי אחד מהאנשים שעשו שינוי דרסטי לחיים, יהודי בשם הרב ירון ראובן מארצות הברית, שעזב את כל עולם הביזנס והשקיע את כל כולו בזיכוי הרבים. וברוך השם שלנו יש זכות להיות חלק קטן מהארגון הנפלא הזה, שהארגון הזה ברוך השם זכה למה שהרבה ארגונים לא זכו, שקודם כל בשם שלו כתוב בעזרת השם, השם של הארגון זה בעזרת השם, ככה גם מי שלא יודע אם הוא מאמין בהשם או לא בהשם, אבל שאתה אומר לו תסתכל ארגון בעזרת השם, הוא כבר, או מה זה? מה זה הדבר הזה? אז הוא כבר שם שמיים ניסה בפיו. ודבר נוסף, שהארגון הזה ברוך השם כולל בתוכו את כל הפעילות האפשרית התורנית שבן אדם רוצה לעשות. אם זה עניינים של חזרה בתשובה, אם זה עזרה לגיורים, אם זה אפילו שידוחים, לעשות שידוחים עם משפחות שמתחזקות, חוזרים בתשובה, גיורים, אם זה שיעורי תורה, אם זה הפצה של שיעורי תורה בכל המובנים, במדיה, בכתיבה, בעל פה, בדרך הטלפון, כל דרך אפשרית שיש להפיץ את התורה, ברוך השם הארגון הזה עושה. לקח על עצמו גם לתמוך באברכים, בתלמידי חכמים, אם זה בהוצאה של ספרים שלהם, אם זה אפילו סתם משפחות נזקקות. אז זה ברוך השם ארגון שזכה להגיע ל... יש היום הרבה ארגונים, יש ארגון שדואג רק להכנסת קלה, יש ארגון שדואג רק להתבוללות, יש ארגון שנלחם במיסיון, יש ארגון שתומך באברכים. זה ברוך השם ארגון, כי שמו כן הוא בעזרת השם, והשם עוזר לכולם. זה ארגון שפשוט עוזר לכל המובנים שיש, וברוך השם יש סייעתא דשמיא גדולה מאוד, שגם הרבה רבנים מכירים בערך הארגון, והרבה רבנים תומכים, וכמובן שיש תמיד הפרעות עם היצר הרע, אבל התפקיד שלנו זה לבוא ולהתגבר. כל מי שירצה לבדוק באמת את הפעילות של הארגון, שינסה לעקוב אחרי השיעורים שעולים, אחרי ההרצאות שעולות, אחרי החומר התורני, אחרי הפעילות שמתפרסמת, אם זה באלון הקודש שמתפרסם מדי שבוע בסייעתא דשמיא, ששם מנסים לזכור חלק מהפעילות, אם זה בעמודים פייסבוק של היושב ראש של החברה, של הארגון, הרב ירון ראובן, אם זה באתר, אם זה באפליקציה, וכל זה פעילות של פחות משנתיים, שברוך השם יש סייעתא דשמיא מרובה בדבר הזה. ומה אתה רואה, כאילו, מה אתה מנסה, איזה מטרה אתם מנסים להגיע, ואיפה אתה רואה את הארגון, נגיד, עוד 5 שנים, 10 שנים? המטרה הכי גדולה היא בעצם, זה יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון, שזה בעצם התכלית הסופית של הגאולה, שכשהמשיח יבוא, לא יהיה כאלה שיפלטו מחוץ לעגלה, מחוץ לקרקרה, או מחוץ לחמור הלבן, שהמשיח יבוא עליו. אלא כולם יהיו ביחד, באהבה ובשמחה, וכולם ידעו, לפחות לתת להם את הצ'אנס, לבחור. יש אנשים ש... איך הרב ירון תמיד אומר? שמחליטים בשביל אחרים. אתה רואה אותו, אתה אומר, בוא נה, לפי הפרצוף שלו, הוא לא ישמור שבת. אז למה לדבר איתו? אתה אומר, לפי הפרצוף שלו לא נראה לי שהוא ישמור כשרות או טהרה, אז למה לשגע אותו? אל תחליט בשבילו. וזה בעצם מה שאנחנו נותנים צ'אנס לכל יהודי ויהודייה באשר הם, באשר הן, בקנה מידה בינלאומי, מהודו ועד כוש, כמעט כמו מלכות אחשוורוש. אם זה מאפריקה שהגיעו, ובלגיה וצרפת, ובגלל זה, בגלל כל ההפרשי שעות האלה, אז שיהיה בריא, יושבראש של הארגון כמעט ולא ישן. אני אמרתי פעם, התורה אומרת, ברוך אשר יקים את דברי התורה הזאת, וארור אשר לא יקים. אז כל בן אדם שיש לו חברה, שיש לו ארגון,
אז הוא מקים את דברי התורה. מה אנשים אומרים לו? בעיה שלו, הוא עשה את זה. או שהוא נהנה מזה. הוא נהנה לישון 4 שעות בתוך 24 שעות ביממה. הוא נהנה לו לראות את אשתו ואת המשפחה שלו. הוא נהנה לנסוע 3 שעות כדי למסור הרצאה ובסוף להגיע לראות 10 אנשים. הוא נהנה מזה. זה משהו עזוי. אבל ככה אנשים אומרים, למה? כי הם אומרים, למה הוא עושה את זה? זה עזוי, למה הוא בא ומוסר את נפשו בשביל כלל ישראל? הרי מזכורת הוא לא לוקח. הרי כבוד גם רוב הפעמים אין מזה. אז למה? לא מבינים שיש מושג אפשרות של לא תעמוד על דם רעך. הם לא מבינים שיש מושג של חובה, של ברוך אשר יקים את דברי התורה הזאת, וארור אשר לא יקים. אז כל בן אדם שהוא יכול להקים ולתמוך ולעשות ולסייע, הוא צריך גם לעשות אותו דבר, כמו הרב ירון. לא לישון, לא לאכול, ללכת לכל מקום שמזמינים אותך בעולם, אם אתה רק מוכן לבוא ולהשמיע את דבר השם בחינם. אז מה יגיד לך בן אדם, מה אני פרייר? אתה לא פרייר. אבל אלוקים נתן לך חיים, והוא אמר לך שאתה חייב להקים את דברי התורה. אם אתה מקים, אתה ברוך. אם לא, אתה ארור. אם לא, אתה לא ניטרל. אתה ארור, מקולל, ממי? ממשה רבנו ו600,000. אז לכן כל בן אדם שרואה פעילות כזאת, אומר, וואו, איך הם עשו את זה, איך הלכו, איך הצליחו להגיע לממדים כאלה תוך שנתיים. פשוט בפיך ובלבבך לעשותו. מיהודים שאכפת להם שהם לא דואגים שרק הם יהיו בגן עדן. הם דואגים שכמה שפחות יהיו בגיהנום. וזה התכלית הנרצה, וזה השאיפה הכי גדולה, שאני לא יודע מתי המשיח יבוא, אי אפשר לדעת את הקץ, אבל במהירות הכי אפשרית, הכי מקסימלית, שאין לנו זמן כבר, יש לנו מטרה להחזיר כמה שיותר בתשובה, ולהפיץ כמה שיותר את דבר השם בכל מקום שהוא. ומה אתה אומר על השיטה שלכם שיש אומרים שזה מפחית האנשים, מקרר אותם אולי אפילו? בדרך כלל כל בן אדם שאומר שזה מפחיד אותו, סימן שיש לו סיבה לפחד. כל בן אדם ששומע מחללי עמוד יומה, אתה אומר לך, בונה, אתה מפחיד אותי. או, סימן שהוא מחלל שבת. כי אם לא היית מחלל שבת, לא היית מפחד. ואם הסיבה הזאת הייתה בעצם מספיק מוצדקת, אז התורה עצמה לא הייתה באה ואומרת כל מיני דברים ופסוקים, היינו נעצרים בספר בראשית, וזהו. וגם בספר בראשית, לא בכל הפסוקים, כי יש שם גם כמה עניינים של קין שחטא והעונש שלו, וער ועונן שחטו והעונש שלהם, היינו מדלגים, מדללים. היה יוצא לנו מחמישה חומשי תורה, קונטרס יפה עם קומיקס, ציורים יפים וזהו. מה ברא השם ביום הראשון וזהו. גם בלי הסיפור של המבול, בנוח, בלי הסיפור של דור הפלגה, בלי הסיפור של הבאים אחר כך, של סדום ועמורה. למה? כי כל דבר מפחיד. אנחנו רואים שהתורה בעצם מבינה שהדרך היחידה והמועילה והטובה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, והוא זה שעל פי המתכונת שבורא העולם ברא את האדם, הוא יודע שהדרך הכי טובה זה לעבוד בשיטה של שכר ועונש. רוב ככל האנשים זה מה שמדרבן אותם. לכן התורה אומרת, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. אם אתה בוחר בטוב, אין טוב אלא תורה, אז זה חיים. אם אתה בוחר ברע, זה מוות. מה אתה אומר מוות? הייתה פעם אישה באיזו הרצאה שאמרה לי, למה אתם ככה לפעמים אומרים שאסור לחלל שבת, שזה מסוכן, שזה זה, למה אתם מפחידים את האנשים? אמרתי לה, הבן שלך רוצה לחצות כביש לבד. הוא בן 3. את תתני לו? לא, מה פתאום? אוטוסטרדה, מסוכן. והוא לא שומע לך. מה תגידי לו? אמרת, אני אגיד לו, אם אתה תבוא מכונית, תדרוס אותך. כן, אבל הוא לא יודע מה זה תדרוס. את תתארי לו מה יקרה לו? או שתגידי לו, לא רוצה להפחיד אותו. אם את לא תפחידי אותו, הילד ירוץ לכביש. רץ לו הכדור, ברח לו הכדור, הוא ירוץ אחריו. לא, זה לא דומה. אמרתי לה, ברור שזה לא דומה. כי תאונה זה אפילו לא אחוז ממה שבאמת אדם יחטוף בשמיים. ומחילה מכבודכם, אבל אם זה כל כך ראוי וכל כך ברור לעשות ולקיים את דברי השם בדרך הזאת עם הפחד והשכר והעונש, למה לא כל הרבנים עושים את זה? למה באמת כאילו זה הפוך? ברוב הארגונים והרבנים הם מפורסמים מאוד. יש חלק גדול מהרבנים שהם פוחדים לגרום ריחוק לאנשים מסוימים שאיך שישמעו את זה, יגידו, או, אם זה התורה אנחנו לא רוצים. לצערנו, לפעמים יש אנשים שהם כמו ברמת משכל כמו של ילדים קטנים. ילד קטן לפעמים צריך לקחת תרופה. אז לבוא ולתת לו תרופה, הילד ירק את זה החוצה. אבל הוא לא מבין שהתרופה הזאת מצילה לו את החיים. אז מה עושים? מדגדגים אותו, מצחיקים אותו,
עוטפים לו את התרופה עם איזה סוכריה, ואז מנסים ומתפללים שהוא יבלע את זה. אבל זה דווקא בזמן שהילד יש לו עוד הרבה זמן, הרבה זמן עד שהוא יכול כביכול לתת צ'אנס לנסות את זה עם סוכריה, עם דגדוג, לנסות ככה, לנסות ככה. אז אפשר לנסות כל מיני דרכים עד שהילד יסכים לבלוע, להבטיח לו פרסים, להבטיח לו דברים טובים. אבל אם אין זמן, אם הילד לא לוקח עכשיו את הכפית, נגמר, חס ושלום אין ילד. אז האם גם אז האבא יגיד לו, כך דגדוג, בוא נבטיח לך זה, או שפשוט יתפוס לו את הפה, ידחוף לו את הכפית לבפנים, תבלע, תבלע, אם לא תקבל מכות. אחרי שהילד יבלע, כבר אבא יקנה לו ויפנק אותו ויעשה לו הכל. אז זה הנקודה הזאת, שיש אנשים שחושבים שאולי יש עוד קצת זמן. אי אפשר לדעת מתי יבוא המשיח, אי אפשר לדעת מתי תבוא הגאולה. אבל הם אומרים, אנחנו חוששים שלא יתרחקו ושלא יגיעו מכל המקומות האלה של מקומות יותר גרועים, ילכו לרפורמים או כל דבר אחר. אבל המחשבה הזאת, הדעה הזאת, הרבה פעמים יוצא שכרה בהפסדה. כי בן אדם אומר, או, בסדר, אז התורה היא רק נחמדה, הכל בסדר, ואז כשהוא רואה משהו לא כל כך בסדר, אז הוא כועס. איזה מין תורה הזאת? זה לא תורה שלימדו אותי. עכשיו הארגון הוא גם עובד עם אברכים וכל מיני רבנים, אתם כאילו עובדים עם כל בן אדם או רק אנשים מסוימים? הארגון עובד עם כל בן אדם שמחפש את האמת, מהאיש הכי פשוט עד האיש הכי חשוב. לא משנה, אין מדד של חשיבות בתורה, כולם חשובים לפני השם. האיש הכי חשוב זה האיש שבסך הכל רוצה את האמת. מי שלא רוצה את האמת אז הוא לא חשוב בכלל. כל בן אדם שרוצה את האמת ורוצה לתמוך ולעזור ולסייע ולהיות שותף בכל דרך, לא משנה איך, בארגון, על ידי הפצה, על ידי דיבור, על ידי תמיכה, על ידי פרסום, לא משנה מה, באיזשהו דרך, מתקבל בברכה. הארגון עצמו הוא לא חרט שזה רק לספרדים ולא לאשכנזים, שזה רק ללבנים ולא לשחורים, לשחורים ולא ללבנים, ליהודים ולא לגויים. כל אדם שרוצה את האמת. המטרה כמובן, הנעלה הראשונה לעבור ולהחזיר בתשובה את רוב ככל עם ישראל. אבל אם לא את כל עם ישראל, שלא יישארו בכלל רשעים בעם ישראל. אבל יש הרבה גויים גם שכיוון שהם שומעים את האמת, הם באים ומתחזקים. הם באים ועוזבים את כל הדרך הטעים שלהם, ומכירים במעלה הגדולה של להיות יהודי עם הרבה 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 מסירות נפש והצלחה. וזה מראה שהאמת היא נכונה לכל שלב. ואם יש דבר אחר, דבר אחרון שאתה רוצה להגיד לצופים, כל מי שקורא את זה, מי שחושב על אם זה ענייני של יורי תשובה, או אם זה באדם שרוצה לתמוך בארגון, או אם זה רב, שמנהיג קהילה, מה, איזה דבר אתה רוצה שכולם כאילו יבינו ויקחו מזה? הדבר הכי פשוט שכל בן אדם צריך לזכור, שבסוף הוא יבוא לבית דין של מעלה ואלוקים ישאל אותו, מה עשית בשביל כבודי? אם יש לבן אדם תשובות, מה עשית בשביל כבודי? אז אחד יגיד, עשיתי בשבילך מסיבות חנוכה. אז הקדוש ברוך הוא יגיד לו, זה לא בשביל כבודי, זה בשביל כבודך. או, עשיתי ליל הסדר בבית כנסת. אז יגיד לו, זה לא בשביל כבודי ולא בשביל כבודך, כי כבוד לא היה שם, אבל זה בשביל כיסך. הכנסת $1,000 מכל זוג. בן אדם צריך לבוא ולשבת באמת עם עצמו, כמה עשית בשביל כבוד השם? שעוד אנשים ידעו כבוד השם, שעוד אנשים לא יחללו שם שמיים, שעוד אנשים לא יחללו שבת, לא יוציאו זרע לבטלה, לא יחטאו בנידה, בקריטות, בעריות, באיסורים. היום היצר הרע משתולל ויורה לכל הכיוונים. ואם לא מותר, גם לנו מותר. כל מה שבידינו לבוא ולעשות, להציל עוד ועוד אנשים, מעניינים של פיקוח נפש. לכן הדבר הזה של הארגון הוא ממש עומד בנס. אין איזה תקציב מסודר של איזה הוראות קבע מסודרות מכמה אלפי אנשים שמסבסדים. זה ממש ארגון שכמו מם וסמך שבלוחות, בנס היה עומד. כל פעם הם מצפים לישועה אחרת כדי שנוכל יותר לגדול, יותר להגדיל. יש הרבה הרבה רעיונות שבעזרת השם רוצים להגדיל אותם. אם זה בעזרת השם לעשות שידור חי של 24 שעות של שיעורי תורה, אם זה סמינרים, אם זה הוצאה של כמה ספרים של יושב ראש הארגון, הרב ירון ראובן, ועוד כמה רבנים שברוך השם דוברי אמת, ולתרגם את זה לשפות, וכו' וכו'. כל הדברים הללו,
זה סייעתא דשמיא, שברוך השם יש לארגון, ובוודאי כל מי ששותף לדבר הזה, הוא בעצם חלק מהסייעתא דשמיא, שגם הוא מקבל אליו בהצלחה, בעסקים, בפרנסה, בשלום בית, בכל דבר. תודה רבה, עסקו למצוות, אשריכם ואשריך הכל. תודה לכם, בשורות טובות.